אני רואה שאין לי שאלה, אוקיי. בדקתי שאין לי חמת בוטנים בשיניים. היי גייז, מה קורה? אני מקווה מאוד שכולם חשים בטוב, למרות שאנחנו כבר באופן רשמי 3 שבועות תקועים בבית. אבל מי סופר? סופיה הלכה לישון, ושמתי את 3 הילדים האחרים שלי במרתף לשחק, אז בואו נקווה שזה יחזיק מעמד. עד שמישהו ייכנס לכאן, כן? קיבלתי כל כך הרבה בקשות בתקופה האחרונה, לחזור לעשות סרטונים של מומלצים ומאכזבים, כמו שהייתי עושה פעם, ובאמת, אני חייבת להגיד לכם את האמת, שאני הפסקתי לעשות אותם כי הרגשתי שאתם פחות רוצים אותם. זה מסוג הדברים שפשוט מראה שאין לי מושג, באמת, אני לא יודעת מה אנשים רוצים, כי אני חשבתי שאנשים כבר פחות נהנים מהסרטונים האלה, ושזה כבר פחות מעניין אתכם, ואז באמת בתקופה האחרונה קיבלתי מלא בקשות לזה. אז תרשמו לי למטה בתגובות אם אתם אוהבים את זה. מעניין אותי עוד יותר לדעת אם אתם צופים בסרטון הזה עכשיו כי התוכן באמת מעניין אתכם, או אם אתם צופים כי אתם בבידוד וכל מה שיש אתם תראו כי משעמם לכם וזה מה יש כרגע לראות. טוב, אז יש לי לא מעט מומלצים וכמה מאכזבים, אז בואו נתחיל. מן הסתם בשבועות האחרונים אני לא ממש ממש מתאפרת ולכן לא יהיה הרבה איפור בסרטון הזה, אבל בכל זאת יש קצת כי אני מתחשבת גם בדברים שאני משתמשת בהם לאורך תקופה ולא רק ב3 שבועות האחרונים. רגע, משהו מגרד לי. אני רק רוצה להתחיל את הסרטון עם שאוט-אוט קטן למברשת Huge Brush, שבעקבות הסרטון שצילמתי לפני שבוע, שבעצם ניסיתי להתאפר עם מברשות למטרה שונה ממה שאני התכוונתי למטרה של המברשת. המברשת הזו מיועדת לפודרה וברונזר ודברים כאלה, ואני קיבלתי מלא תגובות מאנשים שאמרו לי שהם משתמשים בזה למייקאפ, ומאז שניסיתי את זה בסרטון, פשוט התאהבתי בזה, השתמשתי בזה גם היום, פשוט בצ'יק, וזה מורח הכי טוב בעולם. ואם יש לכם את המברשת הזו בבית, ו-Huge Brush, זה מהמותג של AWB Makeup, תנסו עם מייקאפ, אני אומרת לכם, תנסו את זה. ואני גם אגיד לכם, אני לא רוצה שהסרטון הזה יהפוך לפרסומת ל-AWB, אבל אני רק אגיד לכם שבעקבות, או לכבוד, לכבוד המגפה, לכבוד הנגיף, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, אבל לכבוד זה שכולם תקועים בבית ובא לי שיהיה שמח לכם, ואם אתם רוצים להזמין משהו מהאתר שלי, אז עשיתי מבצע לבריאות, שזה 20% הנחה על מגוון מוצרים באתר שלי, AWB, אני אשאיר למטה קישור כמובן, אז תבדקו את זה אם זה משהו שמעניין אתכם. אנחנו בינתיים עובדים כרגיל, כל עוד חברת השליחויות ממשיכה לעבוד. בואו נעבור לטיפוח, כי באמת זה עיקר הדברים שאני משתמשת בהם בתקופה האחרונה. ראיתם שכשהייתי במדריד לפני חודש וחצי כבר, קניתי כמה מוצרים מהמותג קורה, זה קורה אורגניקס. הבעלים של המותג הזה זאת מירנדה קר, ואני קיבלתי המלצה. או מן, לא נשבר. קיבלתי המלצה למותג הזה מחברה, ובאמת התעניינתי שם בכמה מוצרים. היא אמרה לי שאני חייבת לקנות את הנוני גלו דרופס. לא קניתי אותם ואני עכשיו ממש ממש מתחרטת, כי כל 3 המוצרים שניסיתי מהמותג פשוט התאהבתי. חברת טיפוח אורגנית, אין כאן SLS'ים. אני לא זוכרת בדיוק כמה אחוזים מפה הם אורגנים בלבד, אבל אני חושבת שמשהו כמו 97% או משהו כזה מהרכיבים הם אורגנים. חשוב לי להגיד שבנושא טיפוח אורגני, מאוד מאוד קשה להגיע לדברים מאוד פעילים. באופן כללי, רגע, ג'אנגו ממש לא משתף פעולה. ג'אנגו? נראה לי הוא שומע איזה חתול או משהו. בזמן שג'אנגו פה נובח בהתקף נביחות, אני חושבת שזו הזדמנות טובה לשתות את התה שלי. וואו, כמה תה אני שותה בבידוד. זה לא נכון שאני אומרת בבידוד, כי אנחנו לא בבידוד, אנחנו בהסגר. זה לא אותו דבר, אבל לא נורא. הבנתם, בידוד, הסגר. היה גם איזה סרטון שאמרתי שיש לנו קורונה או משהו כזה. אין לנו קורונה. מוצרים שהם אורגניים, הרבה פעמים אני חושבת שהם נהדרים. חשוב להבדיל בין מה זה אומר שאומרים מוצר הוא טבעי לבין מוצר הוא אורגני. טבעי זה אומר שהמקור הוא טבעי בלבד, אורגני זה אומר שכל המרכיבים הם באים
I just burped. אורגני אומר שכל הרכיבים בפנים שהם טבעיים הם גם אורגניים. אגב, הרבה חומצות הם ממקור טבעי ואורגני. ולכן כן אפשר למצוא מוצרים אורגניים שהם פעילים, אבל הרבה פעמים אני מרגישה שיש איזושהי מגבלה על היכולת שלהם. פה אני ממש הופתעתי. וואו, המוצרים האלה נהדרים. הם לא זולים, אבל אני חושבת שהם לגמרי שווים את זה, כי באמת ראיתי הבדל, אני נהנית מהם, הם פשוט נהדרים. אז גם את הסבון, הפומינג קלנזר, אני מאוד אוהבת, הוא ללא SLS, הוא לא מייבש וכו' וכו'. הנוני ברייט ויטמין C סירם, הוא מהמם. באמת, אני ממש ממש נהנית מהמוצרים. אני פשוט, אני לא רוצה יותר מדי לפורס, אני רצה הלאה. וזה אימלה, זה ממש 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 מציל אותי כרגע. זה ה-Dry Skin Hydrating Moisturizer, הוא מאוד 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 עשיר, אבל הוא עדיין לא עושה לי פיצונים או משהו כזה. משלים לי נהדר את כל הטיפולים שאני עושה עכשיו, שבגלל שאני כאילו באמת תקועה בבית, אני משתמשת כל לילה ברטינול ובחומצה לקטית, ואני עושה פילינגים, ואני עושה מלא דברים שהם על פניו מייבשים את האור, אבל הם עושים הרבה חידוש, ולכן אני משלימה עם הקרם לחוט הזה מעל הרטינול וכל הדברים האלה, והוא פשוט שומר לי על האור, האור לא מתייבש, אני חושבת שהאור שלי נראה מדהים. נכון לכרגע, השילוב בין הדברים הפעילים שלי של דרמלוג'יקה והדברים הטבעיים האלה של קורה, השילוב שאני עושה כרגע עובד לי מדהים. אם כבר אנחנו מדברים על דברים כאלה, אני רוצה גם להמליץ על מוצר שניסיתי רק פעמיים, כי יש לי אותו רק בערך שבוע, אבל אני ממש ממש אהבתי את זה בינתיים, ושאלתי אתכם בסטורי עם עוד מישהי ניסתה, וראיתי שבאמת מלא מכם ניסיתם, כתבתם לי בדיירקט, וכמעט כולם בלי יוצא מן הכלל רשמו לי שהם מאוד אהבו את זה גם. היו כמה אנשים שרשמו לי שיצא להם לנסות דוגמית, או נסו את זה פעם או פעמיים ולכן לא ראו הבדל גדול. אני בגלל שיש לי כבר יכולת באמת לראות אם משהו משפיע או לא, אני יכולה להגיד שאני ממליצה על זה. זה קניתי, הזמנתי בעצם מ-iHerb Andalou Naturals Pumpkin Honey Glycolic Mask. יש בזה ויטמין C, בדלת יש אנזימים וחומצות מאוד מאוד טובות וטובים לפנים, והדבש הוא אנטי-בקטריאלי והוא נותן לחות וכולי, והשילוב פשוט מעולה, אני ממש ממש אהבתי גם את המרקם של זה, את הריח של זה, ובאמת אני חושבת שהוא באמת תורם לברייטנינג. האם אני חושבת שזה מסכה שישנה לכם את החיים? לא, אבל כן, אחלה מסכה להכניס לתוך שגרת טיפוח, במיוחד עכשיו שאנחנו בבית, אז יאללה, מה אכפת לכם? עוד קצת טיפוח, למה לא? בואו נמשיך עם טיפוח, ואני רוצה להגיד לכם על הפתעה מאוד מאוד נחמדה שגיליתי. את המוצר הזה בעצם שלחו לי מלנקום להתנסות, ואני, לא היו לי ציפיות מאוד גבוהות, אני חייבת להגיד, כי כל הקרמי עיניים שיצא לי לנסות מכל המותגי יוקרה, אף פעם לא באמת הרגשתי שזה עושה משהו, זה באמת הפעם הראשונה שאני אומרת וואו, זה באמת עושה לי brightening והערה מתחת לעיניים, עד כדי כך שהיו כמה פעמים שאנשים שאלו אותי עם איזה קונסילר אני, ולא הייתי עם קונסילר, הייתי רק עם קרם. Energy You Multi Glow Glow Awakening and Reinforcing Eye Cream, והוא באמת awakening, הוא באמת עושה הערה, המרקם ממש טוב, אני אוהבת את זה בבוקר, כתוב שאפשר להשתמש בזה AM ו-PM, אבל אני חושבת שזה קרם מעולה לבוקר, כי כמו שאמרתי, הוא נותן כזה הערה ופרשיות, והוא לא מפריע לקונסילר, אני עם זה עכשיו, ובעיניי באמת אחלה של דבר. אם יש לך ממש כאויות מתחת לעיניים, אני לא חושבת שיש קרם שיכול להעלים כאויות מתחת לעיניים, אבל זה יכול קצת לעזור ולטשטש אותם. אז תנסו, תגידו לי מה דעתכם. ועוד משהו בתחום הטיפוח, זה דווקא לשפתיים, מוצר של אסתי לאודר, וזה ה-Pure Color Envy Lip Repair Potion. זה כמו מסכה לשפתיים, אני מתה על זה, זה על השפתיים שלי עכשיו, והוספתי עוד טיפונת אודם רק כדי שיהיה קצת צבע, אבל זה בוקר וערב, וכשאת בבית, ואת רוצה משהו כזה פרשי וכיפי על השפתיים, יש בו טיפונת צבע, ממש כזה כמו ורוד בהיר בהיר, הוא נותן גלו כזה לשפתיים, אבל הוא בעיקר מאוד מאוד נעים ו...
אהבתי את זה מאוד. ועכשיו נעבור למשהו שהוא דווקא איפורי יותר, משהו שעל הפנים שלי היום, זה ה-CC Cream Oil Free Matte Pore Minimizing Full Coverage Cream עם Anti-Aging and Hydrating Serum, ויש בזה SPF 40. זה הגרסה המתית ל-CC Cream האהוב עליי מ-It Cosmetics, ובחודש האחרון אני משתמשת בשלושת הגרסאות, בגרסה הרגילה, בגרסה המת ובגרסה הלחותית. אני מאוהבת בכולם. כרגע בתקופה אני מרגישה שהמת עובד לי נהדר בשילוב עם כל הטיפוח שאני עושה. הוא לא מת מדי על הפנים, אני עדיין מרגישה שיש בו קצת חיות. אני עם טיפונת ממש מעט פודרה. אני חושבת שלתקופה שאנחנו נכנסים שהיא חמה יותר, זה וואו, אתם מה זה תאהבו את זה אם אתם אוהבים את האית הרגיל או מייקאפ שהוא כליל והוא מט. אני רוצה ממש גם להמליץ על הצללית הזו של בובי בראון, שהשתמשתי בזה גם בסרטון, באיזה סרטון? באותו סרטון בעצם, באותו סרטון שניסיתי את זה, אז השתמשתי בזה וזה היה מעולה. אני בהחלט הולכת לרכוש את כל שאר הגוונים, כי הגוון הזה מהמם אבל הוא לא הכי שימושי, זה הרויאל ספייר, אבל המרקם של הצללית הזו פשוט מדהימה, ואם יש דברים שהם קצת יותר לבישים, אני הולכת לקנות. ממש בא לי לראות אם יש להם שחור מנצנץ כזה. אז אני הולכת להיכנס לאתר, אפשר להזמין את בובי בראון גם בארץ דרך כזה טרמינל X וכאלה, אז אני אסתכל באתר ואני אזמין עוד כמה גוונים, זה בטוח. אני רוצה להמליץ לכם על האודמים האלה של ג'ייד, שזה וואו, פשוט האודמים של ג'ייד כל כך כל כך טובים. הגוון הזה מהמם, קוראים לו 857 ניו יורק, אני אשים לכם קצת שתראו. איזה גוון יפה. זה לא מה שהיה לי על השפתיים לפני, זה יותר כתום אם אתם שמים לב, אבל המרקם מדהים, האריזה יפה. אני כל כך כל כך כל כך אוהבת את המוצרים של ג'ייד, כל האודמים האלה שמגיעים באריזה הזו, אומייגאד. יש לי, הם שלחו לי באמת את, אני חושבת את כל הגוונים, הם שלחו לי מלא גוונים, עוד האדום מהמם, מלא גוונים נודים יפים, הם מעולים. המלצה האחרונה שלי זה דווקא בוסם. אנחנו לקראת פסח, ופסח זה באמת תקופה שאנחנו אוהבים להתחדש בבשמים. אני לא ידעתי אם השנה אנשים פחות יקנו בשמים כי אנחנו בבתים, אז אני לא כל כך יודעת איך זה ישפיע, אבל אני כן נגיד מהאתר שלי, כי אני מוכרת כמובן את הבוסם שלי, את Strong and Free, כן היו לי המון הזמנות לבשמים בזמן האחרון, אז יכול להיות שכן, אולי זה קשור באמת לעונה ולפסח, אני לא יודעת, אולי בגלל שהבוסם כרגע נמצא במבצע אצלי באתר, אני לא כל כך יודעת, אבל חשבתי שאני אמליץ לכם על עוד בוסם שאני גיליתי באמת בחודש האחרון ואני מאוהבת בו, ואני שמה אותו עכשיו גם כשאני בבידוד ואני בבית ולא מעניין אותי. In Love With You Freeze של ארמני, וזה מאוד מאוד מתוק, אני יודעת שלא כולם אוהבים מתוק, בואו נראה איך אני אגדיר לכם אותו. הוא מתוק, אבל הוא גם קצת פרשי, הם כותבים עליו משהו? לא, הם לא כותבים על הקופסה כלום מבחינת מה הוא אמור להיות. בואו נראה, בואו נסתכל רגע באינטרנט. אני מסתכלת על איך הם מגדירים אותו, אז הם מגדירים את זה Oriental Floral, שזה בעצם פרחוני אסיאתי. הטופ נוטס זה ברגמות, דובדבן, אגס ומנדרינה. באמצע יש גם יסמין ופאוני. ובבייס נוטס יש פצ'ולי ומאסק ווודי. זה באמת שילוב שאני מאוד מאוד אוהבת. אני אומרת שזה קצת, אולי קצת מזכיר אפילו את הבוסם שלי. לא אותם פירות, אבל שילוב של פצ'ולי ופירות. אני יכולה להבין. קיצור, כן, הוא, בגלל זה הוא מתוק לי, כי הוא נורא פירותי, אני בעצם מריחה באמת את הדובדבן ואת האגס, אני אוהבת, הוא פרשי כזה וכיפי. אלה כל ההמלצות שלי. בואו נדבר על כמה דברים שאני באופן אישי פחות נהניתי מהם. אני אספר לכם. הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה מסקרה. שמסקרה זה משהו שתמיד נורא קשה לי גם להמליץ וגם להגיד שלא אהבתי, כי זה משהו כל כך אינדיבידואלי, ואני שמה לב שאם אני אוהבת מסקרה זה ממש לא אומר שכולם יאהבו את זה. אבל אני מאוד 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 אוהבת את הטלסקופיק של לוריאל, וכשהייתי בפריז קניתי כל סוג של טלסקופיק שראיתי בפארם. אז מצאתי את הסוג הזה, הכל כתוב פה בצרפתית, אבל זה האינטנסיב עם
משהו אקסטרים, זה עם עבר... לא יודעת, כאילו מה ההבדל, לא יודעת מה אמור להיות ההבדל בין זה והטלסקופיק הכסוף שאני אוהבת, אבל זה לא אהבתי. זה הרגשתי שזה לא מרים לי, זה לא מפריד לי, זה לא מעריך לי, זה לא עושה כלום. אני לא התחברתי לזה. מאוד מאוד מעניין אותי מה הדעה שלכם לגבי המאסקרה הספציפית הזו, הטלסקופיק במוזהב המת. אם ניסיתם, תגידו לי למטה בתגובות. מאוד מעניין אותי, כי זה כאילו מסוג הדברים שאני אומרת, מעניין, אני לא אהבתי, מעניין אותי אם זה רק אני, או כאילו אני פספסתי פה משהו, או ש... לא יודעת. אני לא זוכרת אם דיברתי על זה בערוץ שלי. אני רוצה אבל להתייחס לזה. Major Glow Body Oil של פאטריק טא. תקשיבו, פאטריק טא הוא מאפר שנהיה מאוד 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 מפורסם ברשת. הוא מאפר כל מיני אנשים מפורסמים בהוליווד. והוא הוציא מוצרים. תקשיבו, עפים על זה באינסטגרם, וכל פעם אני כזה, אני מפספסת פה משהו, זה מרגיש לי... פשוט לא עושה כלום. כאילו את אפילו לא נשארת עם נצנצים, זה פשוט נעלם. את שמה את זה על הגוף ולא נשאר כלום, כלום. אני לא מבינה, זה לא מוצר זול, זה נורא נורא יפה. יכול להיות שהבעיה שלי זה פשוט שעפים על זה אקסטרה ואובר ברשת, ואולי זה פשוט כל החברים שלו שכאילו נורא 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 מפרגנים לו. אני לא יודעת מה הקטע, לא הבנתי את זה בכלל. ואני חייבת להגיד לכם שיצא לי לדבר עם מספר מאפרים שאמרו לי את אותו דבר, שהם כאילו קנו את זה גם בגלל שהם ראו ברשת מלא מאפרים ממליצים וזה, וגם התאכזבו. אז וואט? המוצר האחרון, אני אומרת את זה באמת באמת קשה לי קצת להגיד את זה, כי אני מאוד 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 אוהבת אותה ואני מאוד מעריכה אותה על מה שהיא הצליחה לעשות בעולם. זאת נטשה דנונה שהיא יוצאת מכאן מארץ וכבשה את העולם, ואני חושבת שהיא עושה עבודה נפלאה בהיבט המסחרי ושיווקי שלה. אני חושבת שהיא גאונה, ובאמת היא מוציאה המון מוצרים מאוד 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 טובים. על המחיר יש הרבה מה אפשר להגיד, אבל מה שבטוח זה שבתמורה למחיר מקבלים באמת המון המון איכות מבחינת אריזה והכל. את זה הזמנתי, שזה בעצם הספארי פלט. ממש התבאסתי כי זה הגיע גם שבור, אז אל תתייחסו לזה. אבל אני רוצה להגיד שמה שלא אהבתי בפלטה הזו, ולמה היא נכנסת לי למאכזבים, היו פה מעט צלליות שהיה לי מאוד קשה לעבוד איתם, לא עם כולם, הבהירים כמובן היה לי יותר קל, אבל נגיד שני הגוונים האלו פה, הכחול והירוק הזה, הם גוונים נורא נורא יפים ומיוחדים, אבל הם היו לי מאוד מאוד קטמיים, היה לי מאוד קשה להגיע לאחידות. זה מרגיש לי שונה מהמטים הרגילים של נטשה שאני מכירה. ואני אגיד לכם עוד משהו, שלא הצלחתי להגיע ללוק אחד שלם רק עם הפלטה. זאת אומרת, אני, עכשיו זה פה באמת עניין של אנחנו יכולות גם להתווכח על זה. הרבה אנשים אוהבים לקנות פלטה בשביל הגוונים המיוחדים שיש בפנים ולהשתמש בזה בשילוב עם מה שכבר יש להם בבית. זה עובד מעולה למאפרים לצורך העניין, שיש להם באמת את כל הצבעי בסיס כבר, והם רק רוצים להוסיף עוד כמה גוונים באמת חדישים ושונים שאנחנו באמת לא רואים הרבה בשוק. אבל אני חושבת של השימוש היומיומי, הביתי, באמת השימוש של האישה הרגילה אצלה בבית או כשהיא מתאפרת לעבודה, מרגיש לי שהגוונים כאן גם לא ממש שימושיים, וגם אי אפשר באמת להשתמש רק בפלטה. חייבים להשלים עם עוד מלא דברים, כי אין פה כל כך צבעי מעבר, אין פה שום דבר שהוא שונה מבחינת מרקמים או כל מת. אז הרגיש לי שזה לא הדבר הכי גרוע ever שניסיתי מן הסתם, אבל אני כן רוצה להגיד שזה קצת מאכזב, או לפחות זאת לא המלצה שלי לאישה הממוצעת בבית. בטח שלא בתמורה למחיר. אז זה יהיה הכל הפעם, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. ואם יש לכם עוד בקשות לסרטונים, כמו שאתם שמים לב, אני ממש משתדלת לעלות כמה שיותר. וואו, עכשיו אני שמה לב שהילדים שלי אשכרה נתנו לי לשבת כאן ולצלם סרטון. אז בואו נרימו לחיים לילדים המקסימים שלי, שסופיה עדיין ישנה, וששלושת הילדים שלי מבדרים את עצמם. לחיים, אני עשיתי את שלי. שלום ולהתראות.